Guys, look carefully on the border. I know the bombs are more attractive, but תסתכלו טוב טוב, אתם רואים פה אוהלים. ממש פה. אני על זמן, אחי. אתה רוצה לצלם את זה? הם פליטים, וגם תסתכל שם, אם תסתכל לכל רוחב הזה, אתה תראה גם שם. No, no, it's a song.